פסוק תדבר. שם אנחנו עצרנו פעם קודמת, אז היינו בדיונים כאלה, אבל מה שאני רוצה להראות לכם איזו סקירה קצרה לפרק. בסדר? הסקירה היא שאין לזה אח ורע בתנ"ך, שכשאין כמעט בכלל איזה מלך כאילו שמואף ומחזירים אותו, אין לזה, אבל כשמתארים לנו, אז ריבונו של עולם שהוא הכניס את הפרקים האלה לתנ"ך, הכניס את הפסוקים האלה לתנ"ך, הוא בחר מה להביא ומה לא. ויש פה, בפרקים האלה, שאם זה שאמרתי לכם מראש, זה פרקים קשים, שפרקים כאילו קשים כאילו על דוד, מצד אחד. מצד שני, זה פרקים ששופכים אור מיוחד על הפרשייה הזאת. והפעם קודמת התלבטנו מה קורה עם, אם זה נכון שחיסו את אבשלום או לא נכון שחיסו אבשלום, זה היה דיון אחד. ועכשיו תראו איך שכשמחזירים את דוד לארץ, תראו, יש פה ממש בפרק הזה כל מיני קבוצות של אנשים שתומכים בלהחזיר את דוד. וזה ממש דבר מדהים שיש המון המון קבוצות, כל מיני קבוצות שתומכות בהחזרת דוד. בסדר? אז אנחנו ראינו כבר, אנחנו ראינו את הקבוצה הראשונה, שהקבוצה הראשונה היא הייתה בפרק י' פסוק י' ב'. והמלך דוד שלח את צדוק ולוויתר הכהנים, סליחה, זה מתחיל בפסוק י', סליחה. והיו יכול היה נדון בכל שבט ישראל אמור, המלך יצא למקרב לא יבנו, והוא מתענו מקרב שנים, ואתה ברח מן הארץ מעל השלום, ואבשלום אשר בשכן עומד במלחמה, ולמה אנחנו מכרישים להשיב את המלך? אז רואים שעם ישראל התגייס כדי להחזיר את דוד. זאת אומרת, החבר'ה האלה הרגע מרדו פה, והם עכשיו אומרים, לא, בואו נחזיר את דוד. ודוד שולח אל צדוק בפסוק י' ב', שולח אל צדוק ולוויתר, והוא אומר להם, דברו אל זקני יהודה, למה תהיו אחרונים להשיב את המלך? כאילו בואו, אם אתם רוצים, אז בואו תדאגו שזה יקרה. אז יש פה את אנשי יהודה, ואז יש לנו עוד בן אדם שכתוב בפסוק ת"ז. ואשוב המלך ויבוא עד הירדן, זה יהודה, בסדר, זאת אותה יהודה שדיברנו קודם, אבל יהודה בא אל הגלגל ללכת לקראת המלך, להעביר את המלך את הירדן, וביחד עם יהודה, מי מצטרף? שימי בן גרה, בן הימני שרים בחורים, וילד עם איש יהודה, כשאיש יהודה באים להביא דוד, אז הוא מצטרף אליהם לקראת המלך, וזה לא רק שהוא בא לבד, אלא בפסוק י"ח, אתם רואים מה כתוב? ואלף איש עמו עם בנימין. וחוץ מזה גם מגיע צבא נער בית שאול. בסדר? וחמשת עשר בניו ועשרים עבדיו איתו. של מי? של צבא. בסדר? עכשיו זה מאוד יפה, זה שבני יהודה באים לכאורה זה דבר שגרתי, אבל כמו שאמרנו, שבט יהודה עם השבט של דוד, ואם זה שהשבט של דוד, הם אלה שמרדו בדוד, הם אלה שנשארו בירושלים, לא באו מדוד שהוא ברח. הם מרדו, הם עשו, לכאורה כאילו, הם הכי בקליקה של דוד, אבל הם כאילו הכי מורדים, הם היו בשיא הגליקה והם מרדו בו, בסדר? הלכו עם אבשלום. אז הם אלה שעכשיו באים ראשונים בפועל כדי להחזיר את דוד, ואיתם מצטרף שימי בן גרה, בסדר? וציבה, בואו נעזוב רגע את ציבה, אבל סתם תדעו את זה כעוד קבוצה, ומגיע אלף איש ביחד עם שימי בן גרה, ומגיעים גם הבנים והעבדים של ציבה. אם אתם זוכרים שכשדוד ברח מירושלים, אז גם היו כל מיני אנשים שפגשו אותו בדרך. זוכרים? כל מיני אנשים שבאו, היה את חושי הערכי, זוכרים? נזכיר לכם? שימי, איזה מקום הוא היה בין כל הקבוצות שהוא פגש דוד בדרך? ראשון, שני, שלישי וכולי? ראשון? תסתכלו רגע בפרק אחרי שכל הגיבורים הגיעו. מה? בואו נראה, מי היה הראשון? מה? פרק ופסוק. פרק תדבר פסוק יוטט. בסדר, פרק דבר פסוק יוטט, כתוב אומר המחל, איתג איתי, אז איתג איתי זה הראשון שהוא פוגש. מי השני? כבדלב. יפה, כבדלב, נכון, יש שני גם צדוק, בסדר, גם צדוק, נושאים את ארון הברית וכולי, וגם היה אביתר, בסדר? למד? למד ב', ואז ויהי דוד בעד הראש אשר ישתרר שם אלוקים, והנה כתוב חושי הערכי, בסדר? ופרק ט"ז, פרק ט"ז פסוק א', מי נמצא שם? ציבה, בסדר? ואז שימי בן גרה בפסוק, היי, ובא מלך דוד עוד בחורים, והנה משם איש יוצא משפר בית שאול, ושימו שימי בן גרה. מי יצא איתו? מי יצא איתו? לבד, בסדר? הפעם הוא יוצא עם אלף איש, אבל שימי הוא כבר בין האחרונים, נכון? יש עוד מישהו שדוד פוגש? יש עוד מישהו שדוד פוגש? יש או לא?
לא כתוב, סימן ש... שמי היה? אחרון. פה שמי? ראשון. עם כל יהודה, הקבוצה הראשונה שמגיעה. יהודה מגיעים, עם הקבוצה הראשונה שמגיעים, שמי מגיע. וכשהוא מגיע, הוא מגיע עם 1,000 איש. בסדר? אנחנו ניתן לזה מענה בעזרת השם, בסדר? לא נספיק הפעם. אז יש לנו את שמי בן גירה שהוא מגיע בין הראשונים במציבה, הוא גם מגיע עכשיו ראשון, בסדר? יש עוד מישהו שפוגש פה את דוד בפסוק כ"ה, חזרתי לפרק שלנו, פרק י"ט פסוק כ"ה. רואים פרק י"ט פסוק כ"ה? מפיבושת. פעם קודמת הוא הגיע? לא. לא, הוא לא הגיע פעם קודמת. למה הוא לא הגיע פעם קודמת? הוא לא יכול לברוח. בסדר, יש עוד מישהו שמגיע? יהיה לכם קל אם תעבדו עם ה... טוב, תרפרפו בפסוקים, נו. יפה, פסוק למד ב', ברזילי גלעדי, מי זה היה? זה שחלקל לדוד. זה שחלקל לדוד, בסדר, הוא יוצא עכשיו לקראתו, למרות שהיה לו מאוד קשה, כי בפסוק למד ג', מה כתוב שהוא היה? זקן. מאוד זקן, והוא היה בן 80 שנה. בשביל מה צריך להגיד אם הוא היה בן 80 שנה, להגיד אם שהוא היה זקן מאוד? רגע, זה עוד דבר. מאמץ מיוחד, אני הייתי בשבועות בבית של אמא שלי, בבניין של אמא שלי, יש שם המון המון כאלה שכבר מאוד מאוד מבוגרים, אז אמא שלי בת 75, בת 78, סליחה, אמא שלי בת 78. אמא שלי בת 78, ברוך השם היא הולכת מתפקדת, יש שם אנשים בבניין שהם קצת יותר צעירים אליה והם כבר בכיסא גלגלים, יש קומה מעליה בן אדם בן 92, וואלה, נראה כי רץ כמוני, סתם, לא ממש כמוני, אבל אני לא רץ למה. לא, אבל הולך כאילו, הולך בקצב, פועל וזה, הוא שם מתנדב במועצה הדתית וזה, הוא לא מוכן ללכת עם הליכון, הוא... קיצר פעיל כזה, נוסע לבן שלו בקרמי צור, מה? יצא מהסטטיסטיקה. יצא מהסטטיסטיקה, לא, זה מאוד תלוי בבן אדם. זה גם מה שמגיע לבן אדם, ומה שהשם מנחית עליו, אבל יש גם בן אדם שמחליט לעצמו, זה גם אפשרות שאדם מחליט לעצמו איך הוא ייראה בגיל מבוגר. אם הוא ממשיך להיות פעיל וזה, או שהוא מחליט, הוא יוצא לפנסיה ומחליט שהוא כבר לא עושה כלום, ואז לאט לאט החיים שלו מדרדרים. יש את מה שריבונו של מנחית על הבן אדם, ואז אין הרבה מה לעשות עם זה לפעמים, אבל יש את מה שהבן אדם גם בוחר. יש בן אדם שיוצא לפנסיה ושיושב בבית לא עושה כלום, ויש בן אדם יוצא לפנסיה, סליחה, אני עכשיו אתחיל לעבוד, נמצא עבודה חדשה, וזה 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 וזה. קיצור, אז הוא היה בן 80 שנה, והתנ"ך מעיד עליו שהוא היה זקן מאוד, אז גם הוא בא ללוות אותו. מה? להגיד שהוא לא רק היה בן 80, הוא גם היה זקן. נפלה עליו זקנה. בסדר, גם חז"ל מדברים על זה. למה נפלה עליו זקנה, אבל לא נדבר על זה עכשיו, כשרוצה שיסתכל בחז"ל. בקיצור, אז יש אותו, בסדר? ובפסוק מ"א כתוב ויעבור המלך הגלגלה וחימן עבר עמו, יודעים מי זה חימן? זה הבן של ברזילי, בסדר? ויש עוד, בפסוק מ"ב והנה כל איש ישראל באים אל המלך ואמרו למלך מדוע גנבוך אחינו איש יהודה, בסדר? אז סליחה, דילגתי על פסוק מ"א ויעבור המלך הגלגלה וחימן עבר עמו וכל עם יהודה ויעבירו את המלך וגם חצי עם ישראל. אז עם ישראל הם אלה שהתעוררו אולי ראשונים, אבל עכשיו בפועל חצי מהם באים להעביר את, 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 את דוד, חצי מעם ישראל. קצת או הרבה? הרבה. הרבה, בסדר? להזכירכם שכשהמליכו את דוד, כמה אנשים היו שם? לא. לא אמרתי לכם את זה לא מזמן? כמה? כמה? אמרנו 300,000, בסדר? 340,000, בסדר? בדברי הימים א', פרק י"ב, מה? בערך, סדר גודל 340,000, 340,000 זה היה חמישית מעם ישראל. פה יש את יהודה, יש חצי מעם ישראל, זה יותר או פחות? יותר, בסדר? זה אומר שבהמלכה שלו הגיעו פחות אנשים, ועכשיו מגיעים הרבה יותר. מה זה אומר מה שקורה פה עכשיו? מה? מעמד מתחזק. המעמד של דוד, זאת אומרת, מה שדוד עשה בכל הפרקים האחרונים, זה הלך וקרס כי הוא היה צריך לשלם את חטא בת שבע. אבל בסוף מאז יצא מתוק, ודווקא מהנפילות האלה דוד עכשיו התחזק ונהפך להיות מלך מטורף, שבעיקר מה שהוא קיבל, זה אישור מריבונו שם לזה שהוא רוצה להיות מלך. איך הוא קיבל את האישור הזה מריבונו של עולם? זה מה שהוא אמר, הוא אמר את זה בעצמו. אם הקדוש ברוך הוא ירצה, אז ישיבני. איך השם משיב אותו? על ידי האנשים. כי כשאנשים רוצים בבן אדם, סימן שהשם רוצה בו. זה לא מתפחד? בעולות שהם כאילו, אפשר להסביר את זה, שהם מפחדים שהוא יתקור בלת. שאלה מצוינת. אולי זה מפחד, פרק כ' פסוק א', פרק כ' פסוק א', ושם נקרא איש בליעל, ושמו שבע בן בכי איש ימיני, ויתקע בשופר ואומר לאין לנו חלק בדוד, ולא נחלה לנו בן ישי, איש לרב ישראל. אז יש את אלה שאמרו בוא נבוא אל דוד, ויש כאלה שאמרו, למה, אנחנו ניכנס בו, לא יצליח המרד, נעשה מרד מספר ב', מרד מספר 2,
בסדר? אז האנשים יכלו להגיד, וואלה, אז מה המרד נפל? מה, מת לנו אבשלום? בוא נקים עלינו מישהו אחר וניכנס במלך. לא, אבל אלה, כל עם ישראל מגיע לתוך. זה בחירה. אני, רגע, שנייה, רגע, רגע, אני פותח לך את הראש ואני אומר לך שהיה אפשר גם לבחור בדרך אחרת. הם יכלו לייצר מרד מספר 2. המרד לא הצליח, אבשלום מת, בואו נעשה מחדש. כל אנשים אידיאליסטים שזה, היה אחד שהצליח. ניסינו, אבל עכשיו מישהו יש לו את הכוח. אז אפשר להגיד, אבל האם כל האנשים האידיאליסטים באמת מגיעים? יש הרבה אנשים אידיאליסטים בעם ישראל, כולם הגיעו להפגנה שהייתה בירושלים? אוי, לא, לא. אני גם לא הגעתי להפגנה, שהיה לי באותו יום איזה משהו דחוף אותו. מה? עובדה ששני אחרי זה כולם הולכים, זאת אומרת, הם לא באו כמאמינים בדוד בצורה מפתחת. זה ממש טוב. כרגע הוא הבחור החזק. אנשים שעושים מאמץ ובאים, זה מראה משהו. הם לא יודעים מה לא, לא, מה שאני בא להגיד, שאנשים לא באו מפחד, אנשים באו כי באמת, רגע, כי הם באמת רצו את דוד. פסוק מ"ג, שרה נקרא את פסוק מ"ג. ככה, מה? שרה נקרא את פסוק מ"ג. פסוק מ"ג, בוא נקרא את פסוק מ"ג, בסדר? שם כתוב בפסוק מ"ג, ואין כל איש ידע על איש ישראל, כי קרוב המלך אליי, ולמה זה חרה עליך? סליחה, פסוק מ"ב. מ"ב, יאללה. והנה כל איש ישראל באים אל המלך ואמרו למלך, מדוע גנבוך אחינו איש ידע והעבירו את המלך ואת ביתו את ירדן? אתה רוצה להוכיח שהם לא פחדו? זה עניין. תם זמננו. חזק וברוך, לילה טוב.